שוב שלום, היום נמשיך בפונקציות, פונקציות של הסקריפט, ונתחיל בפונקציות תאריכיות. אנחנו התחלנו את הנושא הזה כבר בעבר, עשינו מתוך התאריך של ההזמנה, עשינו שנה, עשינו שנה וחודש, אוקיי, אני מזכיר את מה שכבר עשינו בעבר, חודש, יום בשבוע, ואת התאריך המקורי שהשארנו כמו שהוא, ואנחנו היום נתקדם, ונוסיף עוד כמה סוגי תאריכים. הראשון זה היום בחודש, אוקיי? אז בואו נחזור לסקריפט. כמובן שכל הפונקציות שאנחנו רוצים להפעיל וליצור שדות חדשים, אנחנו עושים את זה ברמת הסקריפט. בהמשך ניגע גם איך עושים את זה ברמת הגוי. כרגע אנחנו עושים ברמת הסקריפט, אז יש לנו את הפונקציות האלו שהזכרנו, שאנחנו מציעים את השנה, את החודש, ובשביל לעשות את היום, אנחנו פשוט משתמשים בפונקציית day. day, פותחים סוגריים. מעבירים את ה-order date, כמובן גם פה אנחנו מתבססים על התאריך של ההזמנה. אוקיי? day של order date, as order day. אוקיי? נשמור נריץ. סיים בהצלחה. בואו נראה את השדה החדש. קודם סליחה נראה אותו במודל viewer. יצרנו בטבלת orders. הנה השדות שכבר עלינו, וגם עכשיו התווסף לנו order day, אז מן הסתם, הראשון ליולי, order day שלו זה, סליחה, הרביעי ליולי, order day שלו זה הרביעי. העשירי זה העשירי וכו'. למה זה טוב? הרבה פעמים בתחומים מסוימים, כן מעניין לנתח את היום בחודש מול אותו יום בחודש אחר. זאת אומרת, תחילת החודש, תחילת חודש ינואר, תחילת חודש פברואר וכו'. שיהיה אפשר לעשות את זה, אנחנו צריכים בעצם לחלץ את היום בלבד. בעצם זה קצת דומה לגרף שעשינו פה, של, סליחה, של זה, של שנה וחודש אחד מול השני. אני יכול לעשות אותו דבר על חודשים וימים. בואו נעשה copy, paste. ועכשיו, במקום שנים וחודשים, שימו לב, את ה-order month אני אעביר, סליחה, אני אשאיר אותו פה, אבל אני רוצה להוסיף את ה-order day שעשיתי עכשיו. תכף תראו למה אני מתכוון, ונחליף ביניהם. אני רוצה בעצם את ה-order day בתור group, בתור הציר, ואת ה-order month בתור קווים. עכשיו, בשביל שזה יהיה קצת יותר רגיוני ויותר נוח לראות, בוא נעשה רק, נבחר רק שני חודשים עשינו. בעצם אני רואה, אוקיי, חודשים פחות מוצלחים האמת, בוא נבחר חודשים אחרים, בוא ניקח עוד חודש, טוב, נסתפק בזה לכרגע, רק שתבינו מה הכוונה. בעצם אני יכול לראות, אוקיי, לא נראה הכי טוב, אבל הרעיון הוא שאני בעצם רואה על ציר אחד את הימים בחודש, מהראשון ל-31, והחודשים השונים בעצם מקבלים קווים אחרים. עוד פעם, נראה פחות טוב כרגע, בואו נעשה ניסיון אחרון לבחור חודשים יותר מוצלחים להשוואה. בואו ניקח אולי מרץ ואפריל. בינתיים זה קצת נראה יותר טוב, בוא נסתכל, ככה. טוב, זה הרעיון בכל אופן, זאת אומרת להשוות על ציר אחד את הימים וקו נפרד לכל חודש. אוקיי, בוא נתקדם. ונעשה עוד שדה תאריך מאוד חשוב, שזה רבעון. אוקיי, זאת אומרת ינואר, פברואר, מרץ, רבעון אחד וכולי. העניין הוא שבאופן מפתיע, אין פונקציה מובנית לקוורטר. אני לא יכול לעשות קוורטר. לחלץ את הרבעון, יכולים לראות שאני מנסה לעשות טוב קווטר או משהו כזה, אין פונקציה כזאת, הוא לא מקבל צבע, או גם נכתוב ככה, יש לי קווטר, אין קווטר סטארט, זה לא בדיוק מחלץ את הרבעון, זה דברים אחרים. מה אני עושה? בשביל זה יש גוגל, אם אני אפתח בעצם, זו הזדמנות טובה להראות איך מחפשים, תדעו שיש המון המון ידע על קליק ויו וקליק סנס באינטרנט, כמעט כל שאלה שאתם תחשבו עליה, תמצאו לה את התשובה באינטרנט. רובם ככולם יהיו בפורום של קליק, אבל לפעמים גם בפורום אחר. אני פשוט כותב קליק, get quarter from date. חיפשתי, והתוצאה הראשונה בגוגל מביאה אותי לדף הזה. אכן בתוך האתר של הקהילה של קליקסנס או קליקביו. והנה התשובה, שימו לב. UCC date זה סתם, זה במקרה של הדוגמה, זה התאריך, אצלנו זה יהיה ה-order date.
ומה שהפונקציה הזאת עושה זה ככה, קודם כל יש את המאנט, הוא מחלק סליחה את החודש, זה כבר ראינו, מתוך התאריך, אוקיי, ואז הוא מחלק את זה בשלוש, ועל זה הוא עושה, מפעיל את פונקציה צילינג, צילינג זה תקרה, זה בעצם מעגל כלפי מעלה. עכשיו, למה זה עובד? תכף נגיע גם בזה, אבל למה בעיקרון זה עובד? נגיד שאנחנו בחודש ינואר, אוקיי, אז ינואר לחלק לשלוש, זה שווה 0 נקודה, זאת אומרת 1 לחלק לשלוש, זה שווה שליש, אם אני מעגל את זה למעלה, אני אקבל 1, זאת אומרת יוצא לרבעון 1, ואכן ינואר הוא ברבעון 1. אם ניקח נגיד את מאי, החודש החמישי, 5 לחלק לשלוש, זה 1 נקודה משהו, נכון? אם אני מעגל את זה למעלה, זה 2, ואכן מה יוצא ברבעון השני? זאת אומרת הפונקציה הזאת, או השילוב של הפונקציות אכן, מחזיר לי את הרבעון. מה עושה הדבר הזה? זה בעצם משרשר לי את הסימן Q, אתם רואים שזה עם גרש פותח, גרש סוגר, זאת אומרת טקסט, ככה כותבים טקסט, ולא למשל מספר או פונקציה, ברגע שאני רושם את זה בין סוגריים מודדים, end זה השרשור, זאת אומרת זה משרשר לי את ה...